כשהייתי דרדק, מאת סיגל מגן. סבא של נועם אמר אתמול, כשהייתי דרדק בימי ינקותי, לימדו אותי לאכול בנימוס רב ולהשתמש במזלג וסכין מזהב. אני לא בטוח שהבנתי הכל. אני לא משוכנע שאני מבין מה פירוש המילה דרדק, חשב נועם. אבל המילה דרדק דומה קצת למילה ברדק. ברדק זה בלגן. אז אולי הכוונה לילד קטן שעושה הרבה בלגן. גם המילה ינקותי מזכירה לי מישהו שיונק. אז אני חושב שסבא התכוון לתקופה שהוא היה ילד או תינוק. מעניין אם אני צודק. ומה אתם חושבים פירוש המילה דרדק? האם נועם צדק?